ידידנו הרב הגדול, מעוז ומגדול, ויוסף שרגא, השם ישמרו וחיהו, יושב על התורה ועל העבודה עשרות בשנים, בן פורת יוסף. כבוד הרב הגאון רעבד של תל אביב, הגאון הרב זבדיה כהן, השם ישמרו וחיהו. כבוד הרב הגאון, רבי ברוך שרגא, הרב, לא זוכר את השם הפרטי, הרב ויזגן, הרב ויזגן שליטה, כבוד הרב שמואלי, ראש הכולל, קהל קדוש, מוריי ורבותיי. ברוך השם, המקום הזה הוא מקום של תורה. כנסת היזדים מוכר בכל העולם. איפה שאני הולך, אפילו בתוניס, שהייתי מכירים, את היזדים. בזכות מרן, השיעור שהיה כאן ביזדים, פרסם את המקום הזה. זה לא רק השיעור של מרן, זה מקום של תורה, יש פה כולל אברכים כבר שנים, עכשיו פותחים פה עוד כולל תורת יוסף, מה שאני רואה פה, משכם ואשר חלקכם. כל מי שצריך בהקמת הכולל הזה, ויוזם את הקמת הכולל, זה דבר חשוב, מקום של תורה. שמשיכו עוד, כל היום שיהיה פתוח. אחינו אשכנזים, כמעט בכל מקום שיש להם, בשבת פתוח הבית כנסת, כל היום עם מזגן. ספרדים יש מקומות, חוסכים חשמל, זה מזגן עולה כסף. לא צריכים לחסוך. צריך לפתוח את הכנסת כל היום, והקדוש ברוך הוא ישלם את הכל. שפתוח בית כנסת, שפתוח כל הזמן, שבו וימידו. אין לנו שיעור, אלא התורה הקדושה. בפרט, שאני מניח, עוד לא שמעתי, מסתמה כך, שימידו כאן, לעסוקי שמעתתה, הליבה די הלכתה. כי גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. לא המדרש עיקר, אלא המעשה. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. תכלית הלימוד, עצם לימוד התורה, זה דבר נשגב, אין ערוך אליו, ודאי. אפילו זבחים, אפילו סנדרין, דברים שלא מעשיים. עצם לימוד התורה זה מעמד את העולם. אבל יותר יש חשיבות ועדיפות ללמוד דברים שנוגע להלכה למעשה. אם זה שבת, אם זה איסור ויתר, אברך שמתחתן, בפרט הוא מגיע מישיבה אשכנזית, בפרט, הנכון הוא שמיד אחרי החתונה ייכנס לכולל של הלכה. ככה מרן האבא היה מדריך אותנו, ככה היה אומר לנו. בדוק הוא נושא אצלו. מי שהמשיך ללמוד בתור אברך כמה שנים, עוד גמרא, כמו לימוד של עולם הישיבות, כולל לומדי שש בסוגיות, אחר כך שמגיע להלכה, משבש את ההלכה. גם שם הוא עושה לומדש והוא טועה בהלכה. צריך מיד, אדם מתחתן בגיל 21, 22, בגיל שהוא מתחתן, מיד לבוא לכולל של ההלכה, כמובן ביסודותיה. לא בקיצורים, לא זו הכוונה ודאי, אלא בית יוסף, שולחן ערוך, הנושא כלים, שלמדנו אצל מרן לפני כמעט 50 שנה, היה מדריך אותנו, כל גמרא שהבית יוסף מזכיר, לעצור, להביא את הגמרא, כל אחד על הש"ס קטן לידו, נסתכל את הגמרא, ראשית השפות, לחזור בחזרה לבית יוסף. גם רמב״ם, אבל תסתכלו ברמב״ם, תראו אם הבית יוסף העתיק אותו בדיוק, או ששינה משהו, ולמה שינה בית יוסף. לומדים את הבית יוסף לאט לאט, לא בגרסה, בגרסה. היה לי אחד החברותות שלמדתי אותו בצעירותי, היה קורה, בית יוסף, איזה מהירות. בסוף מסכם, אז דעת הרשב"א ככה, דעת הרמב״ם ככה, יאללה, נמשיך על הקטע הבא. למה הרמב״ם פסק ככה? למה פסק ככה הרשב"א? מה יוצא מלפקה מנה בדבריהם? לאט לאט, מי רץ אחרינו? כמובן, אדם שלומד, לא מפטפט, בלי הפסקות, ברצף, אבל לאט לאט. להבין טוב את הלימוד. ככה, מתחילים ביורי דעה, חולין, עבודה זרה, איסור ויתר, תערובות, כל זה, סודות של ההלכות. אחר כך עוברים משם לאבן העזר, כתובות, גיטין, אישות, קידושין, דברים נפלאים, ככה מתקדמים. לא רצים ישר לחושר משפט, כל הכבוד. מרן לא הייתה דעתו נוחה מזה. הוא דעתו הייתה קודם כל איסור ויתר, ואחרי זה אבן העזר. אפשר באמצע עד שנה, שנתיים, ללמוד הלכות טהרת המשפחה, זה גם דבר חשוב. אבל בעיקר ללמוד, סוכי שמעתתה, ליבה דהלכתה. כתוב, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אמרו רבותינו, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. אנחנו מאורסים בתורה. אנחנו חתן, כביכול, והתורה היא קלה בשבילנו. רבותיי, ראינו פעם מישהו שמתארס עם קלה ולא מכיר את הקלה? אין דבר כזה.
זה נגד ההלכה. אסור לאדם שקדש את האישה עד שירנה. אמרתי פעם, אפילו הטורקרטה במאה שערים, שלא נפגשים בין האירוסין לחתונה, ופעם אחת הוא רואה אותה, יציץ ונפגע. והוא ראה אותה פעם אחת, מותר לו להתחתן. הלאה, והכי אסור. אם התורה בשבילנו היא כמו קלה, אנחנו חתן והתורה היא קלה. אפשר להתחתן בלי להכיר את הקלה, בלי להכיר את התורה שלנו? איך אפשר? יש אנשים, פותח חטאתך, עמי הארצות, לא יודעים, שום דבר לא יודעים. אדם שברוך השם בא לשיעורי תורה, אדם שיושב בכולל במשך שנים, יושב ועוסק, התורה ארוכה מארץ חמה מן ים. מרן, כמה שנים, איזה התמדה היה לומד, באיזה התמדה. אני זוכר שהרב גור היה למעלה מגיל 90, אז הוא אמר, מישהו הזמין אותו לאיזה מקום. והרב אמר לו, מה יצא ממני אחר כך? בטלן, ככה מכל מקום, תן לי ללמוד. אז היה שם איזה אחד שקצת התחצף, בכבוד הרב, כל התורה אתה יודע, מספיק, דעת, תבוא עכשיו לפה. מה אני יודע מהחיים שלי? התורה ארוכה מארץ חמה מן ים, מה אני יודע מהחיים שלי? זה מרן אומר. באמת כל התורה ידע. כל נושא ונושא, ירוד הר, חיים בבן עזר, כל התורה היה כמונח בכסתה. פוסקים ספרדים, פוסקים משנזים, הכל. והוא אומר, מה אנחנו יודעים? אפס קצר, מה אני יודע? אמרת, מה נגיד אנחנו? מה אנחנו יודעים? אחרי צריך לנצל כל זמן פנוי שיש, עוד תורה ועוד תורה ועוד תורה. אומר רבנו אריזל, הלכה והקלה זה אותם האותיות. חילוף הקף והלמד, אז אותם האותיות. איך אדם מאורס לתורה? עד שהוא לומד על אימא דהיל חטא. לומד גמרא לבד, הוא עדיין בפגישות, הוא עדיין לא יתארס. מתי הוא יתארס? שנביא את ההלכה, לימוד הגמרא, לימוד השס, על אימא דהיל חטא. אני עכשיו מגיע לסיום מסכת שהיה עכשיו בארמון הנציב. ציבור בעלי בתים. יש שם בחורי ישיבות בשכונה. יש מעט, אבל לא הרבה. היה ציבור גדול בן פרת יוסף. יש שם שיעור קבוע, כל שבת אחרי החמין, לומדים ב-11:30, גמרא, וסיימו מסכת ברכות. חשבתי, זה אחרי החמין, באים כמה אחדים. אני שואל את הגבאי, כמה באים? אומר, המינימום שמגיעים זה 25 איש. אחרי החמין, ולא נרדמים? ולא, זה מעניין, הרב באמת השיעור בצורה מעניינת. עודים מסכת ברכות, כל דבר מביא להם מה הנפקה מנה להלכה. יש לו גם מסכת ברכות בדף למתחת, אי טרימה, תמרים שמאחד, בשם המסתעף, מה וכים הבמבה, מה וכים הקיפקף, כל מדברים האלו. זה מושך את האנשים, אנשים ככה נהנים. עכשיו עשו סיום מסכת, בני פורת יוסף, ציבור גדול, בעלי בתים, באים כל שבת אחרי החמין, נושאים ולומדים. לומדים, אני בא דהיל חטא, זה מה שמושך את הציבור. לפני 14 שנה, אולי קצת יותר, הזמין אותי לסיום השס העולמי שעשו במנהטן. יש שם אולם גדול של 100,000 איש. אין אדם שלו כזה בארץ, 100,000 איש. אולם ארוך, כורך הגלות, רחב. היו שם הרבה רבנים אשכנזים. יש להם. גם באמריקה, יש להם הרבה רבנים. אדמו"רים, ראשי ישיבות, רמים, כולם מפרקים. היו איזה 2-3 ספרדים. אני ועוד איזה 2 ספרדים, כולם היו אשכנזים. השם הסיום השס העולמי, ואז כולם משבחים את לימוד השס. מרם שפירא, שמה שהוא עשה, דף היומי. אני אמרתי, רבותיי, כל הכבוד למרם שפירא מה שהוא עשה, אבל הוא לא התכוון למרם שפירא שנשאר עמי ארצות. הוא התכוון שזה תוספת לימוד דף היומי, אבל העיקר על מה דה הלכתה. מה אם אדם ימד שס, יודע השס, ולא יודע הלכות. על אסור אומר מותר, מותר אומר אסור, ויוחלפים בגולים. מה זה שווה? וסיפרתי להם. שבדרך מברוקלין למנהטן, אתם מכירים מה זה ברוקלין למנהטן, אתם מכירים בוחרים, כן? הדרך מברוקלין למנהטן, לקח לי למעלה משעה, היה פקקים, דרך, לקח אותי איזה גביר גדול ברכב שלו, עשיר גדול, נראה שמיים. הוא מספר לי שכל בוקר, ברוך השם, הוא קם לפני נקת החמה, יושב קבוצה של 10 אחדים, לומדים דף יומי, וגם הוא מסיים את השס, שזהו נוסע עכשיו למנהטן. טוב. בדרך, מה אני יכול לדבר איתו? שאלות בהלכה, שאלתי אותו. תגיד, מה תעשה 17 בתמוז, שכחת שהיום צום, לקחת כוס מים, שהכל נהיה מדברו. באת לשתות? צום. לפני הקידוש, לפני ההבדלה. אסור לאכול, נכון? אדם שכח, לקח איזו עוגיה לפני הקידוש, או לפני ההבדלה, בורא מיני מזונות. אם הוא יטעם, הוא עושה איסור. אסור לאכול לפני הקידוש. אסור לאכול לפני ההבדלה. אם הוא לא איתם, גם כן יעשה איסור שבכלל למתנה. אני שואל אותו את הגביר הזה. הוא היה
באמת. אולי יפסיק, ילך לספרייה לחפש מה כתוב בילקוט יוסף, בינתיים זה יפסק, מה יעשה בינתיים? עוד הלכה ועוד הלכה, כל הדרך, דיברתי איתו, ענייני הלכה. פשוט הוא לא ידע כלום בהלכה. המים להם חומם, מימינם ומשמאלם. זה מוסר השכל. זה מדובר כאן ביהודי גביר גדול שסיים ש"ס. אחרי כמה שנים, הייתי עוד הפעם בניו יורק, אני בא להתפלל מנחה בערבית בשערי ציון, בקהילה גדולה של החלבים, אני רואה בצד, יושבים שולחן עגול, ואיזה 10-15 איש, לומדים בית יוסף. מי נותן את השיעור? הגביר הזה. זה שלקח אותי אז לזה, הוא נותן את השיעור בבית יוסף. ואחר כך הוא אמר לי, כבוד הרב, מה שהנסיעה הזו נתנה לי הרבה, הבנתי כמה אני עם הארץ. רציתי את כבודו, שאלה, אחרי שאלה, היה הרבה שאלות בהלכה, שאלתי אותו. שאנחנו קודם בקוט יוסף, רק ביטור שואל ומשיב, שאלתי אותו, והבנתי כמה אני לא יודע. ודרבן אותי לייסד שיעור בהלכה. הם סיימו כבר מתחילת הלכות השכמת הבוקר, עד סוף הלכות תפילה. בית יוסף, שולחן ערוך, ולא יודע כמה אחרונים, אבל למדו. והם נהנים, אומר לי הרב, בשיעור של אחרי צהריים, אנחנו נהנים יותר מהשיעור של הדף היומי של הבוקר. זה מוסר השכל, כמה חשוב שאדם ילמד אליבא דהלכתא. אין ספק שהכולל הזה בראשותו של הרב שמואלי, השם ישמרו וחיהו, לא? אז בראשותו של הרב, אני לא מכיר בדברים האלו. הרב יוסף שרגא אמר הדיאטרה, אין ספק שהכולל הזה, שישבו פה וימידו, כבוד ראש הכולל לכוון אותם, שימידו על אימד הלכתא, זה דבר חשוב מאוד. מעמיד את העולם, כל תורה שיש, מעמיד את העולם. אני אסיים סיפור אחד קטן. כבר הזכרתי את מנהטן, שבת, בחוץ לארץ, ישבנו עם כמה רבנים, כמה גבירים גדולים, אכלנו סעודת שבת. באמצע האוכל, היה שם איזה גביר גדול, עשיר, מיליארדים יש לו. כל המכבדים אותו שם, הוא ירא שמיים, היה ירא שמיים. כאן מחיל לדבר, כבוד הרב, למה צריך כל כך הרבה אברכים? באמריקה יש אלפי אברכים. מה שיש באמריקה לא נתאר. ארגנטינה, מקסיקו, צרפת, ספרדים, כל שכן אשכנזים, מלא אברכים יש שם. כבוד הרב, למה צריך כל כך הרבה אברכים? אני מסכים, אברך שהוא מוכשר, כישרוני, כמו אבא שלך, שילמד כל החיים. אבל אחד רגיל שיכול לעבוד, למה צריך ככה? אני מסביר לו, שלושה דברים העולם עומד, על התורה. הם מעמדים את העולם, אם לא בריתי, מה ולא לחכות שמיים וארץ לא שמתי. תראו בישיבת מיר, יש שם סבא, אבא ונכד, אברכים. יושבים ועסקים בתורה, כולם ביחד באותו כולל נמצאים. אדם יושב על התורה ועל העבודה, הם מעמדים את העולם. אני אמר לו את זה, עשיר ידבר עזות. הוא אומר, אני חולק על כבודו, אבל אני לא מסכים בכבודו. מספיק רק המוכשרים שהם ידעו. יהיו שם עוד רבנים, הם פחדו לדבר. הוא גביר גדול, נותן להם תרומות, פחדו, שתקו. אני התווכחתי אותו, נתתי לו על הראש. והשקפה פסולה, השקפה הזו. מה איפה הבאת את השקפות האלו? טוב, חזרתי לארץ, אני מספר לכם סיפור אמיתי. לא עברו שבועיים, שלוש, לא יותר. אני שומע כאן בארץ, שהוא נהרג, הוא ואשתו, ועוד בני משפחתו, נהרגו בתאונה, והשאיר אחריו 2 מיליארד דולר. כמה זה מיליארד דולר? 1,000 מיליון דולר. פעמיים. סכום ענק השאיר אחריו. אז כן, נהרג, היה צעיר, עוד לא הגיע אפילו לגיל 50. ונהרג הוא ובנו, נו, מה שווה כל הכסף? הוא עכשיו נמצא למעלה. והיה חוזר פה לעולם הזה לחצי שעה לשעה. מה היה עושה? ביד מצווה, יש לי 2 מיליארד דולר, תחלקו את זה. פה כולל, פה כולל, פה תלמוד תורה, פה מקווה, פה בית כנסת. היה מחלק את הכסף, כי שם למעלה הוא יודע את האמת. שם הוא יודע כמה זה הערך של התורה, מי שמחסיק את התורה. עכשיו פה בעולם הזה התקלקל. לא היה לו השקפות טובות, הוא חשב שצריך ללכת לעבוד, ללכת לישיבת הסדר, ללכת לישיבת תיכונית, איך הוא חשב? עכשיו, למה לא יודע את האמת? אין כמו התורה הקדושה. שבאים לבחור צעיר, איפה ללכת ללמוד? ישיבה קדושה או ישיבת תיכונית? ישיבה קדושה או ישיבת הסדר? רבותיי, בלי שום ספק, דברים ברורים ב-100%, ישיבה קדושה, לא תיכונית ולא הסדר, אין דבר יותר חשוב בתורה. אמר רבי נהוראי, מניח אני כל אומנויות שבעולם, ואיני מלמד את בני אל התורה. שם לומדים, בישיבות הקדושות, לומדים תורה עם יראת שמיים, עם השקפות נכונות, וזה מה שחשוב, עם השקפות נכונות, לכן צריך לחזק. כל מקום של תורה שפותחים, לחזק, שעסקו לכולם, להגדיל תורה לאדירה. אני מברך את הציבור היקר, ש...
שבכל אשר יפנו יזכירו ויצליחו, גם את כבוד הרבנים שנושאים בנטל, שיברכו פעולות, שיצליחו וברכה בעמלם, כל אשר יפנו יזכירו ויצליחו, אותו יתברך, אמן ואמן.